מה שלומך? מה איתך? זאתי? אני בשוק, אני לא זיתי אותה בכלל. היא לא דומה לה. מזל שלא דומה לך. השתוממתי כי לא הראה לי שומעות וחיבה. ואני אמרתי, יקר הכירני, ולא מי יודעה אני לא. ולקיבוצניק? אני לא חוזר למכללה. למה? מה קרה? ככה. אני פשוט לא חוזרת לשם. תרצה. מה קרה? אולי אני הולך למין שמחר. יש לגות לי ביום הולדת. נלך. אני יודעת הכל. די. די, תרצה, די. תרצה, יראו אותנו. יראו, לא אכפת לי. אני אוהבת אותך. את עוד צעירה, תגידי, מה יקרה שתתאהבי במישהו באמת? פחדן. תלכי הביתה, תרצה. תלכי הביתה. תרצה, אנחנו פשוט נהיה ידידים. נהיה ידידים טובים. ידידים? כן, כן, ידידים. אני אוהבת אותך.